יחידת איסוף הזרעים של קרן קיימת לישראל, מדור זרעים ומשתלות. למעשה אנחנו מופקדים על איסוף חומר הריבוי עבור המשתלות שלנו על פני כל המדינה. החלקה שאנחנו נמצאים בה היום, חלקת אורן ירושלים היווני בבת שלמה ליד נחל תות, היא אחת מבין שלוש חלקות זהות על פני המדינה, יש לנו גם במסועה וגם באמציה. זאת אורן ירושלים שהוא עמיד למצוקוקוס, לאותה קנימה מזיק שפגע באורן ירושלים הוותיק שהיה לנו. מבצעים את האיסוף באמצעות כלי גובה שנקרא עכביש. ביום עבודה אחד יכולים לאסוף מבין 10 ל-15 עצים שמאוד עמוסים באצטרובלים. האצטרובלים יגיעו אל מרכז הזרעים של הקק"ל שבבית נחמיה, שם אנחנו נפתח את האצטרובלים בפרוצדורות שונות, בעיקר של חום, נשחרר את הזרעים מתוך האצטרובלים, ואותם זרעים יישקלו, ייספו ויארזו, יישמרו אצלנו במכולת הקירור. בבוא היום הם יועברו אל המשתלות שלנו על מנת לגדל מהם שתילים, שתילים שיצאו אחר כך לנטייה בשטחים השונים על פני המדינה.